היום נדבר על חשיבות האינסטגרם ככלי גיוס מועמדים. מחקרים מראים, אינסטגרם היא הרשת החברתית המועדפת על גילאים מתחת לגיל 35. אז איך מגייסים עובדים דרך האינסטגרם? דבר ראשון, תפתחו פרופיל עסקי, תבנו את עצמכם כמותג וכמומחים, הקפידו להעלות תמונות רשמיות ורלוונטיות שמעניינות מועמדים פוטנציאליים. שימוש בתמונות אינסטגרם מבוססות על תמונות וסרטונים, תעלו תמונות שמשדרות את הוואי המשרה, תכינו מודעת דרושים מעוצבות בסגנון יצירתי, שימוש שימשוך את העין של מחפש העבודה. אם יש רכב בתפקיד, תוסיפו אימוג'י של הרכב או ארוחות או כל תנאים שיש לחברה. שימוש בהשטג, השתמשו בתגים, השטגס, כדי לחשוף את מודעות הדרושים שלכם ליותר מועמדים פוטנציאליים. זהו כלי מצוין להגדלת החשיפה. שיתוף סרטוני וידאו, תכינו סרטונים וידאו כליליים ומשעשעים, הציגו את היתרונות של החברה ואת התפקידים המוצעים. סרטונים יכולים לזכות לשיתוף רחב ולהשאיר אתכם במרכז תשומת הלב. ומבחינת שימוש בתוכן, פרסמו תוכן מעניין באופן קבוע, תתייגו את התמונות עם תוכן קריאטיב שיגביר את המודעות והעניין, ותשמרו על העוקבים שהם מתעניינים. עקבו אחרי מועמדים פוטנציאליים, השתמשו באפשרות לעקוב אחרי אנשים שמעניינים אתכם. האינסטגרם מאפשר לכם לעקוב אחרי אנשים שמעניינים אתכם. גם בתחום הגיוס אפשר להשתמש באפשרות הזאת על מנת לעקוב אחרי המועמדים שנראים לכם מתאימים, ותוכלו ללמוד מהאינסטגרם שלו על איזה סוג של בן אדם הוא, איזה תמונות הוא מעלה, מהם תחומי העניין שלו, ובכך לבצע בעצם אופטימיזציה ראשונית של התאמתו של המועמד לתפקיד. כך תוכלו ללמוד את תחומי העניין של המועמד ולבצע, כמו שאמרתי, אופטימיזציה ראשונית לתפקיד. אינסטגרם היא פלטפורמה מעולה לגיוס עובדים צעירים. השתמשו בכלים המתאימים שלה כדי להגדיל את הסיכויים שלכם למצוא את המועמד המושלם. הכנתם סרטון עם משרה מעניינת? שתפו אותי בו. בהצלחה.